היי חברים, כיף שהצטרפתם לעוד תוכנית של ישראל בידור ביוטיוב, והיום יצאנו לחטט בטלפון של מלך זיברשלג וחזרנו עם דברים שהשתיקה יפה להם, וגם מי הסלביות שחולקות אקסים, אתם הולכים להיות מופתעים. פתיח ומתחילים. שלום לצופי ישראל בידור, ושלום גם לנועה כהן, האישה שניצלה ממגפת הטונה, וחבל, נועה כהן, מה קורה חמודה? בסדר, דודי, תראה, אלה היתרונות בלהיות צמחונית, אבל האמת שהכנתי לך סנדוויץ' פגז, טעים, טעים, אתה ממש מוזמן לטעום ולהתפנות לי מהפריים ישירות למיון. בוא נעלה לך, אבל תגידי רגע, נועה לה. כן, דודי לה. שמעתי שאת הולכת להביא לנו פה היום משהו היסטרי ברמות. או, נכון, הולך להיות כאן מצעד אקסים שהסלבס הכי גדולים היו רוצים לשכוח, אבל אנחנו לא. אתה מוכן? תמיד, נועה לה. די עם הנועה הזה. אבל שנייה, אני רוצה שתצייד בעד ונייר, כי זה יצריך תרשים, זה מאוד מסובך. יאללה, דברי, דברי אליי, קדימה. אז נכון שלפני שבוע הודענו בעמוד האינסטגרם שלנו על הזוג החדש בביצה, שחקנית ההורסת ריף נאמן ובן זוגה כפיר שיינפלד, שמבוגר ממנה ביותר מעשור. נכון, ו... אז ככה, האם אתה יודע שהוא אקס של הדוגמנית נועם פרוסט? די, נו, אני בהלם, חידש לי. כן, כן, אז פרוסט ושיינפלד יצאו אי שם בשנת 2016, במשך תקופה די ארוכה, אבל מאז נועם כבר התחתנה, והוא כאמור עם ריף. מהמם, אבל מה עוד? אז ככה, לפני 3 חודשים התבשרנו שדנה פרידר ובן זוגה דין שטרן מתגרשים. עצוב. שנתיים בלבד אחרי החתונה, אבל דנה היא לא הסלבית היחידה ברזומה שלו. ברפאלי, אתה מכיר אותה? תראה, תצא לי להכיר אותה פה ושם. פה ושם. אז כן, איש העסקים דין שטרן שודח בעבר לרפאלי, והשניים יצאו לתקופה ממש קצרצרה של חודש. טוב, מאז בר כבר ניסה לעדי עזרה, ועוד שנייה יש להם כבר 3 ילדים במשותף. אגב, עדי עזרה, האם אתה יודע שהוא היה בעבר בן הזוג של נטלי דדון? די, נו, אני בהלם. כן, לפני 8 שנים הם הכירו דרך חברים משותפים ויצאו למשך כמה חודשים. יואו, אל תפסיקי בחיים, אני בהלם של החיים. רגע, דוד, אנחנו עדיין בענייני בר רפאלי. האם אתה יודע שבר רפאלי ורותם סלע חולקות אקס? די, נו, אין מצב. כן, פרטי, נמקי והסבירי עכשיו, נועה. אני מתה לפינה הזאת. טוב, בעצם זה לא בדיוק אקס, בן זוגה של רותם סלע מזה שנים, ואבנותיה מבעלי קסטרו, אריאל רוטר, היה בן הזוג של בר רפאלי. כן, שהיא הייתה בת 15 בלבד, והוא קצין מורה בן 20. אני בשוק, תקשיבי, זה היסטרי בטירוף. דביל, את הדוגמנית ליל לוי אתה מכיר? ברור, הבלונדינית החמודה. נכון, ואת אביבית והקוביות אתה מכיר? לא מכיר. אז ככה, גם שתיהן חולקות אקס. קוראים לו צחי מרקו, כן, כן, והוא איש עסקים, והוא יצא לתקופה עם אביבית בר זוהר, ואחרי שביניהם זה נגמר, הוא יצא עם ליל לוי, ואני אומרת לך שזה בדוק, סגור, נעול, חתום, למרות שאז השניים הכחישו. בוא נה, תקשיבי, נשמע מתאים איכשהו. טוב, אחרון ודי. די, אל תפסיקי. נמשיך אחרי זה, אני אכתוב לך בפרטי. אבל ככה, אדם טל, שהוא בעלה עכשיו של עדן סבן, מהאח הגדול, היה קודם בן הזוג של... עושה נחש? אני מפחד להסתבך עם כל האקסים והאקסיות. בצדק, הוא היה בן זוג של שלומית מלכה. די, נו, אני בשוק. האמת, נועה, עשית פה עבודת תחקיר שלא היה מביישת, התגלנו ומצאנו. יואו, די, דוד, אני מסמיקה. אבל עכשיו בואי נעבור לפינה האהובה עליי בתולדות התוכנית, רומי המחטטת. רומי שלנו פגשה את כוכב האינסטוש וכאן 11, מלך זילברשלג, שאני מתה עליו, וחיטטה לו בטלפון, כמו שרק היא יודעת. בואו נראה. אסור לי לגעת, אבל. אל תיגע, בסדר, לא נוגעת לך, אל תיגע. ככה? יס, אבל פנימה. ככה? כן. אז היי, יש חברים, אני פה באריס, בתל אביב, עם בעליהן של הפאות הכי ויראליות בארץ, מלך זילברשלג. התחרות לא הייתה קשה. אז מה קורה, מלך? מצוין. כן? ממש מצוין. אתה בלחץ? קצת. כן. רצוי שתהיה. איך זה להיות החרדי המחמד הראשון בישראל, בידור? טוב, בוא נתחיל. ביי, יפה שלי. ביי, אהוב. טלפון כשר. כן. הכל, כן. יש לך פה טלגרם. יש לי טלגרם. וואי. אולי! מלך! אני יש לי הסבר לזה. מבטיח שיש לי הסבר לזה. היוזר ניים שלי פה הוא כמו בטוויטר ובאינסטגרם, מצרפים אותי כל היום לקבוצות ואין לי שליטה על זה. טוב, אני רוצה להיכנס קצת לתמונות. הופ, תמונה של ליאל אלי ושל החברים שלה. למה צילמת את זה? כי שלחתי לה את זה ואמרתי לה שצירפתי בין החצ'קונים ויצאה צורה של מפת ארץ ישראל. וואו, זה באמת יצא. את כל כך ציונית לי, אלי. מה יש פה? זה אתה? איזה מטומטם, לא, זה לא אני בשם צורה, זה לא גופי. אז מה זה? זה גוף עירום של גבר אחר, מה זה? אני אוהב גוף עירום של גבר אחר. כן? אנחנו שמענו שהייתה לך אולי איזושהי התנסות. זריז, שלח תמונה. אוו, לי...
אוקיי, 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 חברים, חברים, חברים. מלך לנבו, שלח לי תמונה של יעל לפני 3-4 שנים כזה, פליז. של הביה. של הביה? כן, מאיפה יש לי? על המקרר. אוף, חשבתי שיש לך. יש לי תמונה ישנה איתה. שלח לי כפרה. תמונה ישנה. הנה התמונה. תמונה יפה. היא תולה על המקרר של נבו. אוי, זה נורא. מה זה הסטיקר? אני שלחתי את זה. דוחה הזה, מה זה? זה חור תחת. למה הישיבה שלי הופכת להיות מוזרה מרגע לרגע? כי אתה נכנס לסטרס, אני מלחיצה אותך. כן, קצת. בוא נחפש סקס. מה אני אמורה להגיד? זו שאלה הראשונה שכל מי שראה אותי היום שאל, פאק, אם אנחנו שוכבים. מי זאת מיש? אתה שוכב מיש? אתה יוצא עם מיש? מי זאת מיש? אינסטגרם! בום! ישראל בידור! ישראל בידור! הראשונים בפי! אם אתה מעוניין, כמובן. שמעתי שאתה בשידוכים, יש לי הצעה בשבילך. אתה בשידוכים? את רואה שלא עניתי. תמונות שמורות, יפה. הופה! וואו, מלך! רק בנות! רק בנות בבגד ים! אין אף זכר לרפואה? אין אף זכר לרפואה. מה, מלך לא גיי? הופה! נבו אמרה אני שולח למלך תמונה של נועה קירל מהשטיח האדום ב-EMAs, וכותב, אלוקים, איזו תמונה רעה. מלך עונה לו, נורא, מכות לצלם, מה עשה לה מהפנים והרגליים? שלחת תמונה, סרטון של ברק שמיר מהעמוד של ITM, וכתבת, אחי, מה אתה מאחסן שם על הקמפיין של עוברנו? שהוא הולך בתחתונים לכיוון המכונות כניסה, הוא חתיך הורס, כן, אין לו לברק. אבל, מה הוא מאחסן? מה הוא יכול לאחסן שם, מלך? אני לא יודע, אני דתי, אין לי מושג. ברק, אתה מוכסן נפלא. טוב, מלך, תודה רבה. בכיף. שהיית איתנו פה היום, שנתת לי לחטט לך, והיית אמיץ, ולמרות שנראה לי ניקית את הטלפון אתמול בלילה. לא ניקיתי, באמת עכשיו? בוא נדבר שנייה על הניקיון. אני לא טיפוס נקי. בסדר. אני דתי, אנחנו לא מתקלחים. בסדר, תחזיר איתי ביחד את השידור. נגעת? נגעתי פה. נכון. זה לא מצחיק. לא. טוב, מה חברים? אני גם בוכה. אני מפוצץ את הרעיון. מלך! אני מפוצץ את הרעיון! מלך! טוב, מחזירה את השידור אליכם. אוקיי, תודה רבה למלך המלך שזרם איתנו, ועכשיו למשהו לגמרי שונה, חגיגת יום ההולדת השנתית של מיכל הקטנה. מיכל הקטנה שהיא כבר לא כל כך קטנה. לא, אני לא חושב שמותר לגלות את זה. היא חגיגה 37 באירוע גרנדיוזי ומלא אנרגיות כמו שרק היא יודעת, וכל הסלב זה גיעו לפריה. וגם אנחנו, אז בואו נראה. ערב טוב, מיכל, מה קורה? ערב מהמם, תודה רבה. שנה שעברה חגגתי יום הולדת במועדון של בעלך. עכשיו אני מרגישה שבאתי פתאום לאיזה גן קסום כזה. הערב, אנחנו לא הולכים לעשות רעיון חמוד עם כל החברים שלך, אנחנו הולכים לבדוק באמת מי מכיר אותך כמו שצריך. מה את אומרת, יש פה יותר חברים או יותר טרמפיסטים? לא, טרמפיסטים אין. יש חברים טובים. הזוכה בחידון מהחברים שלך במקום הראשון הולך לזכות אמיתי במארז מפנק של מגבונים של מיכל הקטנה, אז אנחנו נאחל מלא בהצלחה. יאללה, קדימה, ריח טוב. ערב טוב, אייל. אז אני שואלת אותך שתי שאלות לראות האם אתה מכיר את מיכל. זה מיכל, זיקוק קטן שמתפרץ גדול. שאלה מספר אחת, מה הגובה של מיכל? תעשי אמריקאי. 1.73 מ, 1.62 מ, 1.58 מ. בלי עקבים. בלי עקבים. אופציה אחרונה. תשובה נכונה בהחלט. בת כמה מיכל הקטנה? 33, 34. חברה טובה. שחוגגת 37. כמה ילדים יש למיכל עד היום? 4. יפה! ואחד בדרך. אז תפסתי את רוסלנה המושלמת. מה שם המשפחה של מיכל הקטנה? קטנה, סתם. וואי, רגע. את יודעת את זה. רגע. ויצמן. יפה! רואה שאת יודעת? כן. שאלה, מספר אחת. היום היא בת 37. וואו, אביחי, ככה אני אוהבת את המוראיינים שלי, מגדילים ראש, עונים על התשובות לפני שהם מקבלים את השאלה. באיזה שנה מיכל השתתפה בפסטיגל? לא, אנחנו לא זוכרים. 2012. כי היא לא השתתפה בפסטיגל. איי, אבל ניסיתי. ככה אנחנו. האם אתן מסוגלות לשיר איזה שיר של מיכל הקטנה? אני מיכל הקטנה, וזו מתנה. להיות כזאת כספורט. מה שם המשפחה של מיכל הקטנה? מיכל ויצמן. יפה! באיזה טלנובלה שיחקה מיכל הקטנה בצעירותה?
אל תגזימי. תחשבי, של פעם, יש שכונה כזו בתל אביב. רגע, נו, די, נתתי לך את הרמז. נו, ברח לי, כן, אבל אני לא זוכרת מה זה. שכונה בתל אביב, בצפון תל אביב. נו, כן, אבל אני לא זוכרת עכשיו את זה. רמת אביב. רמת אביב ג' יפה, שירן, את מדהימה, את מדהימה. את אין, אני פשוט טובה. גם כאילו תוך שנייה היא שולפת את זה, בלי לזרות. מה שם משפחתה של מיכל הקטנה? ויצמן. יפה! באמת. ובת כמה היא היום? וואי, אני לא יודעת, וגם אם הייתי יודעת, לא הייתי, לא ידעתי ש... לא הייתי ממהרת להגיד את זה. תני ניחוש. 39. 7. יפה! אלופה! אז באיזה טלנובלה השתתפה מיכל הקטנה שהיא הייתה קטנה? ברמת אביב. יפה! רמת אביב ג'. ברור. וקראו לה ספיר, איזה תפקיד עוצמתי היה. ספיר? לא מתאים לה. הפרס? סט מגבונים של מיכל הקטנה, אמיתי לגמרי. אפשר לנגב עם זה טטוסיק? אפשר לנגב עם זה הכל. מה שם המשפחה הראשון של מיכל הקטנה? מיכל קה. אני בעלם, איך את יודעת את זה? מה זאת אומרת, ככה נמדדת חברות. למה קוראים למיכל הקטנה? מיכל הקטנה. כי בבית ספר היו הרבה מאוד מיכליות, והיא הייתה בעצם הכי קטנה בכיתה, ולכן קוראים לה מיכל הקטנה. ולסיום, האם את מסוגלת לשיר לי שיר? מיכל הקטנה. אני מיכל הקטנה, כזאת מתוקה, אני כזאת פצפונת, אל תשאלי אותי הלאה, כי אני לא יודעת מילים. כרגע נמצאת במקום הראשון בטבלה. זכיתי. מגוונים. מגוונים. אוקיי, זה היה מושלם, אז מזל טוב למיכל הקטנה, ותודה רבה גם לנועה כהן שהגישה לצידי. תודה לך, דבילה. תגידי, מתי יש לך עם הולדת נועה לי? בעשירי. בוא, את משחילה בדיחות פנימיות, אהבתי. טוב, חברים, אנחנו נתראה בתוכנית הבאה ביום חמישי. אל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון. אז ביי. ביי.